למה דולפינים? אני חושבת שזאת אחת החיות הכי מדהימות שיש בטבע. בוקר טוב! הדייגים יוצאים להביא לכם דג לחג. ואנחנו יוצאים לים בתקווה לפגוש חברים. אבל הם טיפוסים חמקמקים. המפגש אינו מובטח. ים כחול, סירה. אנחנו בעצם יוצאים לאזור שבשלושה שבועות האחרונים היו לנו הרבה תצפיות על דולפינים. הם נצפו בעיקר באזור של נמל חיפה, אזור שמול רמב"ם, פתח הנמל הפולינום. מסתכלות וחוקרות. קצת פחות מ-200 דולפינים יש בין אשקלון לראש הנקרה, טיפה בים. אוכלוסייה שמסתובבת בין לבנון למצרים, כוללת ישראל. אוכלוסייה שחיה ונמצאת פה כל הזמן, וגם ההורים שלהם והסבים שלהם כולם היו פה. ללב מתגנב חשש שיהיה יום יבש בים. ראיתם דולפינים? לא. ראיתם דולפינים? לא, דולפינים לא. בימים האחרונים? עוז, יפעת, רוני ואבנר סורקים את פני המים. איזה עומס אנחנו? עופר מעלה סיוע אווירי. השכפים יודעים איפה נמצאים הדולפינים, אבל מהם לא נשמע ציוץ של רמז. הם ממלאים פיהם מים. דולפינים נמצאים בים שהוא בריא. ביום שאין דולפינים בים, אז הים לא בריא. הם בעצם הראי של הים, הדולפינים. כל פעם שאנחנו רואים דולפין, אנחנו רואים להקה, זה שמחה ואושר, ואנחנו יכולים ללמוד מזה המון. זה פרט צעיר ופרט מבוגר, האימא. אנחנו בעצם מנסים לתפוס את התמונה הברורה ביותר של סנפיר הגב, ואז אנחנו בעצם חוזרים למאגרים שלנו, ואנחנו משווים את התמונה שצילמנו היום לתמונות הקודמות שלנו. ושניים אחרים, על החרטום. הנה, הוא פה, עולה. ואז אנחנו יכולים לעקוב אחרי פרטים מסוימים ולראות אותם לאורך זמן. בניתוח צילומי הרחפן מהסקר שבו השתתפנו, אפשר לראות גור יונק. חוקרי הדולפינים עופים על זה. זאת נקבה, היא הסתובבה עם גור, וזה נפלא, כי אנחנו יכולים לראות באמת גם את היציבות של האוכלוסייה, את הגדילה שלה, ולבדוק מה מצב הפרטים. את הנתונים שאוספים במחמלים מתרגמים למידע שמשמש למחקר אקדמי וגם להתוויית מדיניות להגנה על יונקי הים. לפני 3 שנים המדינה התחילה להתעניין מה שקורה עם היונקים ימיים, כל ההתעסקות עם הגז בים, וזה גם מחייב את החברות שלוקחות את המשאבים האלה לדעת מה קורה מבחינת יונקים ימיים ולשמור עליהם. בשורה התחתונה, למרות הזיהום בים, הפלסטיק שנשטף מהחופים וקידוחי הגז, מצבם של הדולפינים שלנו מפתיע לטובה. כל עוד כמויות הדולפינים שאנחנו פוגשים היום, 3 עשורים אחרי שמחמלי התחיל את המחקר, נשארו אותו דבר, המצב שלהם הוא טוב. והדולפינים האלה נמצאים פה כי יש פה מזון. יפה!
המפגשים עם הדולפינים הם מקור מידע מרכזי, ואליו מצטרף ניתוח של יונקים ימיים שמתו ונשטפו לחוף. הם מובאים לחדר של עוז באוניברסיטת חיפה. אחרי מה שאנחנו רואים בים ואחרי כל הכיף, שאנחנו טוענים את המצברים ורואים את הדולפין, בסופו של דבר הכל מגיע לאקדמיה. כל דולפין כזה או לוויתן כזה שמגיע לידיים שלנו אנציקלופדיה, ובשביל זה אנחנו עושים את המרב על מנת להוציא ממנו את כל הנתונים. את המידע שנאגר משתפים גם עם חוקרים במדינות ים תיכון נוספות, וגם הרחק מהים שלנו. עוז ורוני עורכים מחקרים גם עם דולפינים במוזמביק. זה אזור מאוד מתפתח, מדהים ביופיו. עבודת הגמר שלי היא בעצם מחקר על התנהגויות של שלוש אוכלוסיות דולפינים שנמצאות לחופי מוזמביק. זה יונקים שנמצאים בדרגה של יכולת מחשבתית והתנהגותית חברתית שאין כדוגמתה. מערכות יחסים מדהימות שגם אנחנו יכולים ללמוד מהם. מנהגי חברות, מנהגי אבלות, מנהגים מכל הקשת שאתם יכולים לחשוב עליה. המטרה שלנו היא באמת לחקור את ההתנהגויות השונות של כל מין ומין שם, במטרה להגן עליהם. הדולפינים בעולם מתמודדים עם אתגרים דומים וסכנות משותפות מצד האדם. An environmental disaster in Mauritius could get worse as the operator of this grounded ship says cracks are expanding inside the hull. בחודש שעבר פגעה מיכלית יפנית בשוניות האלמוגים במאוריציוס. יותר מ-1,000 טון נפט דלפו וגרמו אסון אקולוגי. גם דולפינים מתו. זה אסון נוראי, לאסון שיקח עשרות שנים עד שבעצם נמחלו לשקם שם את האזור. זה נזק לצמחים, לבעלי החיים הימיים, היבשתיים, מדברים באמת גם על שרשרת המזון, כלומר לא רק מי שנמצא בדיוק באותו אזור באותו הרגע הוא נפגע, יש לזה השלכות ארוכות טווח. כמובן שזה בעצם מזכיר לנו שתמיד אנחנו צריכים להיות מוכנים ולדעת איך לפעול בצורה היעילה ביותר והמהירה ביותר במצב שכזה, כדי למנוע את הנזקים שיכולים להיות הרי אסון. עתידם של הדולפינים תלוי בנו. אסון אקולוגי, כמו שהתרחש במאוריציוס, יכול לקרות גם כאן. ישראל סובלת מזיהום בחופים ושפחים עדיין זורמים לים. הדולפינים החכמים שלנו שורדים, אבל צריך להתאמץ יותר, כדי שגם בעתיד הם יוכלו לקפוץ לביקור. חיה מדהימה. שווה לשמור עליה, שווה ללמוד עליה.